ערב טוב. רצינו לתרגם לנו את חג האהבה, לשלוח גם אנחנו איזה ורד או איזה בונבוניירה, ולהדחיק בחגיגה זוגות זוגות את הבדידות. אבל בדרך ויתרנו על חג שמביא איתו סוג קמאי יותר של שמחה. שמחת הסרת מחסומים. בין איש לאישה, בין כאן לשם, בין חדווה לחרדה, בין שוקה לאיום. מחסומים בין אש למים, בין שריפה לריקבון, בין פנים לחוץ, בין צמיחה לקריטה, מחסומים בין בריא וחולה, בין עשירה וענייה, ובין חיים למוות. אומרים שלא כדאי להראות מוות על הבמה. זה כמעט אף פעם לא יוצא אמין. אז זכרו שבמה שתראו כאן הערב, כל הגוויות כולן באו להראות לכם חיים. שש סיבות לחגוג היום בלי מחסומים, לא את הגרסה העברית החיוורת לוולנטיינס דיי, אלא את 15 באב. המרד הולך ונכשל. הכוחות הרומאים השיגו את בר כוכבא ואת אנשיו מכל המקומות שכבשו, והם נסוגים ומתבצרים במעוז האחרון בעיר ביתר. הקיסר אדריאנוס וצבאו צרים כבר 3.5 שנים על העיר, בלי הצלחה, הוא כמעט מוותר וחוזר לרומי, עד שמגיע אליו איש אחד כותי ואומר, אני אסגור לך את הפינה. הוא יודע מי ומה מגן על העיר. כל בוקר יושב רבי אלעזר המודעי בתפילה ומבקש, לא היום. סוחט מאלוהים הערכות כמו שחרזדה, ועושה בתפילתו את מה שחומות וביצורים לבד לא יכולים, הוא קו ההגנה. הכותי נכנס לעיר דרך הביוב, ניגש לאלעזר ולוחש באוזנו. נראה חשוד. כמובן שהוא מובא לחקירה, בר כוכבא שואל אותו, מה אמרת? והוא מיד מתוודה בקנוניה למסור את העיר ביד הקיסר. כשבר כוכבא שואל את אלעזר, מה אמר לך האיש? הוא אומר, שום דבר. הוא כועס שהוא מכחיש, בועט בו והורג אותו, ומיד העיר נופלת ביד הרומאים וכל יושביה נשחטים. מספרים שלאדריאנוס קיסר היה כרם ענק, 26 קילומטר מרובע, ועל כל עמוד בגדר הוטלה גופה של אחד מהרוגי ביתר. נס קרה והם לא הרכיבו ולא הסריחו. גם כן נס. עד שמת הקיסר, ובטלה הגזרה, ורק אז הובאו המתים לקבורה. ט"ו באב שמח. הסוף תמיד ברור. הסוף, הגוף בחול, עפר ניגר מרכך הכל, ואתה נע. בסוף אתה שוכב, מאוזן, מושטח במחי המעדר, כך, וכמו מלאך נוגע בגופך, בסוף המנוחה. אומרים, בט"ו באב המחיצות נופלות, הלב נפתח, ושוב אתה מורשה. אתה נלקח מן המקום שבו תפוס היית על התיל, לחוד, כלו, תחת החמה עורך נצרב, בסוף אתה חופשי לשכב. תחילה, יום חול מאיר, יום של אפר. אני צועדת לכיכר בין הדוכנים, השמש על ראשי. השוק רוחש מפה לפה במחלפות, שמלות, גלימות כתיפה וטליתות יפות. משק כנפיים של יונים מרפרפות, המולה יש בכיכר, והחמה זוהרת כך. זוהי העיר ביתר. ביתר. בשעה הזו
לפני המעשה, נדמה הכל דוחף בשטף החיים, כמו לא ניתן לפגוע בו. ביתה. הרוכלים, הצעירים, אנשי העיר, כמה שמימית היא. 400 בתי מדרש. ובכל אחד מהם 400 צדיקים. ולהם, לכל אחד, 400 תלמידים חכמים. עשו חשבון. התלמידים כפול הצדיקים, כפול. וכולם מזמרים ומפיצים את תורתך אל השמיים. ביתר של חול. ביתר שמימית. ביתר! מה? משחק משחק! פעם ראשונה אחרי 3 שנים נגד בני סכנין שהקהל מורחק. אתם קולטים? חולה עלייך בנשמה, אני אתן את הנשמה. אני יודע, זה לא בדיוק. אוהב אותך מכל הלב, אוהב אותך שזה כואב. יאללה ביתר, יאללה ביתר! אותה העת גיבור היה בין החומות. איש ושמות שונים לו, ויש שיקראו לו בר כוכבה. לוחם בלי חת, עוקר סלעים בימינו, ולשמאלו מניף הרזה הלבנון. אדוני, מלכי, אתה שלימתני נסתרות, פתחת שעריך ומול כל סכנה תציל. אתה, אלי שבמרום, בקשה אחת לי ממך. אל תתערב. לא צריך. אל תעזור לי ואל תפריע. בכוח מותני שלי ארחיק כל מתנגד ואנצח כל אויב. האמת, אני אוהד ביתר נורדיה, מליגה א'. זה לא בדיוק ביתר ביתר, אבל מה? קבוצה עם עקרונות. ובלי גדרות. כולם מוזמנים אליה. תפדל, וולקאם, בבקשה, כל מי שבא יותר שמח. בגלל זה אני... אבל היום זה חגיגה כפולה, וגם בעיה כפולה. למה? לא צריך לומר את זה בקול. אצלי, סכנין זה גם. מה לעשות? זה בברידים. ולא ברור לי איזה צד אני אוהד, מאיזה כיוון אני צריך להיכנס לאצטדיון. אתה, לאן אתה הולך? אני? אלא מי? מה, אתה מתאמן? תקרב אליי. דבר. שמעתי דיבורים מקודם. רואים עליך שאתה זר. את מי אתה עובד? עובד? לא נשמע, לקחתי יום חופש, היום זה חג בינלאומי. מי האדון שלך, תגיד? אדון? אותי קשה לעדן בחיי, אבל אני מנשק כל מה שהוא צהוב וגם שחור. יכול להיות. אבל כשהסתכלתי עליך, היה נראה לי שאתה נהיה אדום. אמרתי לעצמי, איזה חוצפה יש להם לאדומים האלה, איך מעיזים לבוא לטדי? כל כך כעסתי, בקושי הרגעתי את עצמי. יכול להיות. אבל כשהסתכלתי עליך, גם ראיתי שזלגו לך דמעות מהעיניים. דמעות של כעס אלו? פשוט, ברגע התרגשות, חשבתי איך יכאב לאויבים שלנו. אמרתי, הם עוד יבכו על זה. ביתר, חומות העיר הן מבצריך מול האויב המדפק בחוץ. הוא שכבר 3 שנים חונה מול השערים, שמו לדיראון יהיה אדריאנוס. כבר את עצמותיו שחק וחמתו תחנה ולאפר, בגלי חמה שוצפים כבר חודשים מול המעוז היהודי, מול בר כוכבה. מחפש אחר פרצה, אם רק סיכה אוכל לנעוץ בחרכים אשר תמצא דרכה לבכוע את הלב. ויש אומרים שכבר עמד להתייאש. ליציע העליון. מה שטוב לך, טוב גם לי, חבר. חבר. עוד נתפתה להאמין לדיבורים שלך. מה? קיבלת כרטיסים בחינם שאתה מתעקש להיכנס דווקא לפה? תן לי לעבור. נותן או לא? אבל יום אחד איש כותי הגיע, אזרח שונא עמו, ללחוש על אוזן הקיסר. שמעתי? יש איש, שמו אלעזר. קדוש. העם כולו נושא אליו עיניים, יומם ולילה מתפלל ולא מרפא, ואם יחדל ולו רק לשעה קלה אחת מתפילתו, יפלו חומות העיר תחתן. הוא לבדו, אומרים, מחזיק בשלמותה את העיר ביתר. עשית את לב העם עליו ובידך העיר תיפול. נעמד מאחוריו, התמיד את שפתיו בשעה של התפילה, נדמה היה כאילו לוחש על אוזנו דבר מה מסית. ואז הסיט את מבטו כדי לוודא שאיש לא מסתכל. כמעט. אוהב מכל הלב, אוהב אותך כל כך שזה כואב, זה כואב! גם כשהלב נשבר, זה לא נגמר, זה מתחזק ביתר! יאללה, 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 יא
לך המום? או, רק נרגע מהביצוע. כן? אז למה שמת את הידיים שלך על הראש? זה היה בפרץ של התרגשות. התרגשות! תגיד, את מי אתה אוהד, אה? לא יודע מה קרה לי. באתי לצעוק, נשבע, אבל יצא לי רק גמגום. נתקו ממני המילים. וואו, נתקע! אתם מבינים? ואנחנו הכנסנו אותך פנימה, אל קודש הקודשים. ראו, בוגד! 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 וכך החלה המולה לרחוש בוגד כמו להבה בשדה יבש, הוא מתלחש, ראו, הוא מתלחש בוגד. ואלעזר הובא לפני אחיינו המנהיג. אלעזר, תסתכל אליי, תשאיר מבט. ראו אותך נכנס בסוד עם איש זר. איך יכולת, אלעזר? כוכבה, אתה טועה. דמי שלי שלך, אני הדוד שלך. כוכבה, אמונתנו היא אחת. שואל תמה בעור של שא, מתחזה, לחשן, בוחש, מבאיש את אדמתך ואת עירך. סיכה אחת, אומרים, טובה היא כדי לפעור נהר של דם. לא, אתה טועה, מי שלך אני. אחים אנחנו אוהבים. ביתר, ביתר בדם! בעיר ביתר היו 400 צריכי מדרש, בכל אחד 400 צדיקים. להם 400 תלמידים לכל צדיק. תחתם הייתה העיר 400 שאה של דם. אפילו הסוסים ביום ההוא, ככה אומרים, שקעו עד הצוואר. עד מתי? עד אנה ישכבו כבולים בקרב, בקרם, אסורי הקבורה, ויעטרו גנו של הקיסר. עד מתי? עד אנה, עד מתי לא ירשו האוהדים להיכנס באצטדיון? יישארו המושבים ריקים. צנוניות על פני הארץ והמתים שוכבים להם. כך. אך באורח פלא לא הושחת בשרם, תלויים כנצח, מחכים להכרעה. שנה חלפה ועוד שנה, שנים רבות, ולא נודע האם אי פעם, האם עוד פעם או שלעד יהיו תלויים. וכך חצי יובל שנים. אומרים בט"ו באב נכנסנו סוף סוף אל הארץ. בסוף אתה שוכב, מאוזן, מושטח במחי המעדר. כך, בסוף אתה נח. אומרים בט"ו באב, המחיצות נופלות, הלב נפתח, ושוב אתה שלם, ושוב אתה שייך. את הכרמים והמחולות אנחנו מכירים. לכאורה מנהג חיזורים עתיק, בו כל אחת רוקדת בבגדים לבנים שלקחה מהארון של מישהי אחרת, ועושה עיניים לבחור נבוך אקראי שלא יודע מה לעשות עם הגפיים שלו, נשמע כמו כל אירוע ריקודים שהייתי בו אי פעם. בת מלך שואלת סמלה מבת כהן גדול, בת כהן גדול מבת סגן, בת סגן מבת כהן משוח מלחמה, בת כהן משוח מלחמה מבת כהן הדיוט, וכל ישראל שואלים זה מזה, שלא לבייש את מי שאין לו. אבל אנחנו זוכרים את החג הזה בעיקר משנה אחת בשילו בה הכל השתבש. אחרי שבני בנימין אנסו ורצחו את פילגשו של איש אחד משבט לוי, פרצה מלחמת אחים בין השבטים. בה נשבעו כולם לא לתת מהבנות שלהם ולא להתחתן עם המשוגעים מבנימין. אך כשהמלחמה תמה וזמן עבר והמתים נשכחו, והכל נסלח,
השבועה עמדה בעינה, ובמין פתרון יצירתי נשלחו בני בנימין לחטוף מהנערות שמחוללות בט"ו באב בשילו. החוטף והשואלת לוקחים שניהם את מה שלא שלהם, שלא להם לקחת, ומה שאולי מחריד הוא הדמיון במוטיבציה, שלא לבייש את מי שאין לו, ומה שאלים בשילו מביא אחווה בירושלים.
עצי המערכה שימשו להעברת האש על המזבח במקדש. כל שנה היו חוטבי העצים מזדרזים להקדים ולכרות אותם לפני ט"ו באב, אז השמש מתחילה להיחלש והעצים נעים לחים ומתמלאים בתולעים. את העצים הכרותים היו מביאים למחסן במקדש, שם כהנים בעלי מום שאסור להם לעבוד בעבודות המקדש הרגילות היו מוציאים מהם את התולעים אחת אחת, מנסים להתעלם מהריח. בכל שנה, בט"ו באב, כשהשמש מפסיקה לקפוח די הצורך ואין כבר טעם לכרות, היו משליחים את הגרזנים ויוצאים לחופשת קיץ. יותר ענפים בצד הזה, צריך לקשור את החבל כאן, כדי שהעץ ייפול לצד השני. לפי הקוטר של הגזע צריך ליצור ניסור בגובה, בצד הזה בגובה 25 אצבעות, ואחרי זה להקות בצד השני בגובה 35, אולי 38 אצבעות. אני מת. כן? כבר שלושה ימים אני מת. אני מניח שבמשפחתי יש מי שמצטער על לכתי. אשתי שלומית, אחי עוז עבד, ילדיי,
ודאי כולם בוכים. אולי הם חשים שככה העולם. אולי הם חשים לרגעים הקלה מסוימת. כשהייתי בין החיים לא חשבתי על דברים כאלו, למרות שהייתי סקרן. מותי בא אליי בגלל סקרנותי. או שאולי מותי בא אליי בגלל שאכלתי הרבה מדי בשר? אתם בטח חושבים לעצמכם, מה הוא מקשקש לנו שם על בשר? אנחנו רוצים לדעת איך זה שם, מהעבר השני. אבל את זה אינני יכול לומר לכם עדיין. לא מפני שאינני רוצה, אלא מפני שאינני יודע עדיין. אבל מה שכן, אני חש את התולעים זוחלות בתוכי. אני שומע אותן זוחלות סביבי. הרבה בשר, הרבה בשר. השעון המתקתק והשמש שכבר עברה את אמצע השמיים מבשרים כי בקרוב ירד הערב. בחוץ ישברו קורתי העצים את ידיות העץ של הגרזנים שלהם, ישתו יין ויצאו במחולות, ואני אצא לחופש. סוף סוף. כבר שלושה ימים שאני מסתובב פה מפוחד עד מוות שמישהו יגלה מה קרה. אני מוציא תולעים מעצי המערכה, המתבונן בהם ותוהה אם תולעים אחרות לחשו להם את סודי. כשאני יוצא מכאן בלילה, אני רואה מרחוק את ההילולות של הכהנים המיוחסים, מדושני עונג, נצלנים, מושחתים, ריח הבשר הנצלה עולה באפי. דמי סוער זועק לחופש, אבל הפחד, הפחד מצמית אותי. הפחד שיגלו מה שבאמת קרה. אני מחכה כבר לסוף היום הזה, לחגיגות שבהן אוכל להיעלם ולברוח, לרגעים שאחרי השבירה, הרגעים שבהם האנשים חוגגים, העצים גדלים בחופשיות, התולעים מתרבות, הטבע חופשי ופראי ושלם. שמעתי בת קול. מי שמתקרב אל הארון, קרב אל הקודש. והזר הקרב יומת. אתמול שמעתי את הבת קול. אי אפשר שיהיו פה שערוריות. אי אפשר. את הרצפה העקומה מול לשכת העצים, אין לחקור. מה שמסתתר מתחתיה אינו עניין לאיש. והזר הקרב יומת. יום דבר המגל היום, מכל הימים, זהו היום שבו צריך לשמור על החוקים, על סדר העבודה. בחוץ מתרבות התולעים, אבל פה קודש. עליי למצוא את הקופסה עם התולעים שלי, התולעים הרוחשות בה. התולעים שהוצאתי מהעצים יחזרו אל העצים, יזחלו לרצפות לכל פינה. אי אפשר יהיה להמשיך פה כאילו כלום לא קרה. צריך לשמור על הסדר. אני מודיע על ביטול כל חקירה. מי שמת, מת. יש דברים שהשתיקה יפה להם. שמעתי בת קול. ולא רק לעצים הן תחזורנה. לכל מקום הן תזחלנה.
לכל מקום הם תגנה. נתחיל פה. בלשכת העצים. בהיכל, בכל העזרה, על המדרגות, עד המזבח. אני אשחרר אותן. לפרק, לפורר, לחורר. לחורר, אני רואה אותן בכל המקומות. את הגופות הרקובות, את התולעים, את השחיתות, את הכהנים, השמנים, מדושני הבשר והעונג. עבודת קודש הם קוראים לעבודה שלהם. שום קודש, תאוות בשרים צרופה. הנה עוד מעט ישקע החמה ויוכרז הזמן האחר. הסתרר שקט. ואם אף אחד לא יתפוס אותי עד אז, אוכל לבצע את זממי. צריך לגזום פה כמה ענפים לפני שמתחילים להקות בצד השני. עץ שנופל לא טוב, עלול להוות סכנת חיים. הכל צריך להיות כרגיל. הכל אותו דבר, יום אחרי יום אחרי יום אחרי יום. במיוחד היום. החגיגות הפרועות של קורטי העצים מתחילות בקרוב. שבירת הכלים. ועל כן אני מכריז. אין להתקרב לרצפה המשונה. הארון גנוז שם. הנה מה שקרה למי שהיה סקרן. מדי. מת. לא רוצים למות? אל תתעסקו. אני יודע מה אתם חושבים לעצמכם. הנה, איש מת. מרגישים עליונות. מרשים לעצמכם למתוח עליי ביקורת. למה הוא צריך להיות כל כך סקרן? או למה הוא צריך לאכול כל כך הרבה בשר? אבל גם אתם תמותו, כולכם. את תמותי, ואת שם תמותי. ואתם שניכם נראים כל כך שמחים יחד, כן. גם אתם תמותו. והסיבות למוות שלכם לא יהיו מלבבות יותר מהסיבות שגרמו למותי שלי. אני קושר את העץ בזווית המתאימה. עץ שקשור לא טוב, עלול להוות סכנת חיים. לא כל מי שמתחיל בעבודה הזאת מסיים את הקיץ. שניים נפצעו ואחד הלך. הערכה לא נכונה של הזווית, תולעת כרסמה בבסיס העץ, והנקודה החלולה שבתחתית שינתה את כיוון הנפילה. אבל חדל דיבורים. עוד מעט לפני היום, ונתחיל בחגיגות. אנשים כבר צולות את הכבשים. בדרך כלל אנחנו לא אוכלים הרבה בשר. אין. אבל היום, היום בשר, היום יין, וריקוד שבירת הגרזנים. הימים של תחילת אב קשים. כדי שלא יחסרו עצים, אנחנו עובדים במהירות כפולה. וחם, שמש של תחילת אב קשה. איפה הבקבוק שלי? העץ מתחיל לנטות, אני לא יכול לשתות עכשיו. אל תתעסקו, הארון גנוז שם. זהרו מחרון האף, אל תתקרבו אל הקודש. שום ארון, לא היה שם ארון. הייתה שם קופסה והקופסה זזה. ואני רציתי לראות מה יש בתוכה. והתקרבתי והרמתי, ומשהו זחל בתוכי והרג אותי. ביסורים. רציתם לדעת? זה מה שמרגישים. ייסורים.
הארון? הארון! אז אולי הם בכל זאת לא חושדים בתולעים שלי. אני ראיתי את הגופה מתנפחת. זו נפיחות ששמורה למי שפושע בו רקבון התולעת. זאת לא פעם ראשונה שאני רואה את זה פה בלשכת העצים. זו נחשבת תאונת עבודה אפשרית. אבל הנה, השמש שוקעת. צריך לשחרר אותן, לתת להן לחשוף את טבעו של המקום הזה. אני פה, אני הכהן בעל המום, נחות, אבל רואה הכל. זהו, נגמר. הגרזנים יישברו, גורדי העצים ישתו וירקדו ואיתם ייחשף הכל. התולעים שלי, התולעים הקטנות שלי יעשו את העבודה. אני צריך למהר. איפה התולעים שלי? איש בא להתקרב! עץ נופל! זהירות! מה זה? אתם שומעים? הם התחילו בחגיגות! אני בא! אני בא! כשנקראה הממלכה לשניים, החליט ירובעם מלך ישראל לבנות מקדשים בדן ובית אל, במקום מקדש בירושלים. כדי לוודא שאף אחד לא מעדיף את המקור על ההעתק, הוא העמיד שומרים בדרך שעצרו את אנשי ישראל מלעלות לממלכת יהודה ולמקדש בירושלים. 200 שנה וכמעט 20 מלכים אחר כך, החליט הושע בן אלה, מלך ישראל האחרון, לבטל את השומרים, ולהכריז על גרסה קדומה של חופש דת. המשמרת האחרונה הייתה בט"ו באב. נ"ב, ספוילר, זמן לא רב אחר כך חרבה ממלכת ישראל. טוב, חבר'ה, שימו לב, קודם כל, קודם כל, קודם כל, לפני הכל וראשית כל, להירגע, לא להתחכם, להירגע, לא להיות פעורים, מה שנקרא. פעור לצורך העניין זה כל מי שבא עם הצעות, לא לבוא עם הצעות, אין צורך בהצעות. הצעות לצורך העניין תעשו בבית של ההורים, עם המצעים. יש פה מחסום. חשוב מאוד כשעולים לשמירה, לשים לב לא להשאיר את המחסום פתוח. כאשר המחסום פתוח, הוא לא חוסם. מחסום לא חוסם עלול להוביל, לא עלינו, לפתח. פתח עלול להוביל להסתננות של אמונות לא לנו, ובמקרים קיצוניים עלייה למקדשים לא שלנו, וסלנו על כתפינו ואלינו והקפצנו את כל הבט"ש של הממש הקדוש ברוך הוא. לא אמור לקרות, לא צריך לקרות, ובמקרה שקורה, הורג את כולם, וחבל. וחבל. עכשיו, מה יפה במקום הזה? Thank you.
חברים, מי שמחפש יופי כנראה לא בא מהסיבות הנכונות. עכשיו, מה הסיבות הנכונות? חברים, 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 כמה דברים לגבי מותר ואסור. מבחינת זמנים, משמרת מתחילה כשהיא מתחילה ומסתיימת אך ורק כשהיא מסתיימת. לכל המתחכמים, תשחקו עם הזמן, הזמן ישחק איתכם חזרה. למה? אנחנו כאן. שאלה יפה, אולי לגיטימית, לא. אבל אם יש כאן איזה ליצן שבכל זאת צריך עזרה, חברים, אנחנו כאן, כן? כדי שאנשים לא יוכלו לעבור לשם. והיה, ואנשים יעברו לשם, הווה אומר, פגיעה ממשית בכאן, כן? מצב שבו אנשים עוברים לשם, עלול להוביל לכך שהם יחשבו שדווקא שם הוא הכאן, כן? יכול לבוא פלוני ולומר, חברים קרים, מה העניין כאן לשם? כשחייל שלי ניגש אליי, שואל אותי, אתה, זאת אומרת, אני, זאת אומרת, הוא פונה אליי, כמפקד, הרי אני המפקד שלו, הוא מעריך אותי, מתוקף ושלא מתוקף, לכן הוא ניגש, יכל גם לא לגשת אליי ולשאול אותי, המפקד, מה הטעם? למה? למה? מה תפיסת הפיקוד שלי? מה האני מאמין שלי? מה האני מאמין? במה אני מאמין? ישר אני מראה לו את זה. את האורות של מקדשי הדרון. הצפון. גנרי מרים את המורל, נצעק ונקלל, העיקר שלא נשאל, משהו עם אחי ויותר מדי לגעת, נשיר עם כל הלב, זה מסיח את הדת. שיר יחידה גנרי מרים את המורל, נצעק ונקלל, העיקר שלא נשאל, משהו עם אחי ויותר מדי לגעת, נשיר מכל הלב, זה מסיח את הדת. יש רגעים מפחידים, ברור. יש גם געגועים הביתה. אבל בסוף, כשאני עולה לשמירה ואני רואה את האורות של המקדשים, את התור של האמונות שעומדות במחסומים, אני נזכר למה אנחנו כאן. ואיך אני מגן עלינו מפני כל האמונות התואות, הלכאורה תמימות, כן? וכמה קדושה יש בשמירה על הקדושה. כי הרי אם אני לא אהיה פה, אז מי יהיה? כאילו, אז הוא. אבל אם לא אני ולא הוא, אז... אנחנו עלולים חס וחלילה להגיע למצב שבו יעלו בני ישראל, ולאיזה שירצו יעלו, כן. חס וחלילה יכולים להגיע למצב שכל דכפין יחליט מה הקדוש בשבילו, כן. חס וחלילה אנחנו עלולים להגיע למצב שאנשים יתחילו להאמין בשם, ולא בכאן. ודברים שרואים משם, לא עלינו.
עלינו מוטלת האחריות לגלות ערנות כשכל האמונות נדחפות במחסומים. אז מה אני מאמין שלי? לא להאמין. כמו שאומרים הגויים, עדיף בטוח מצער. Better safe than sorry. מה שבטוח, אם לא נלך על בטוח, אז צער לך וצער לי ותולי לולי לולי לי. יפה. שרנו, צחקנו, נהננו, שברנו שגרה, עכשיו עלינו להרכיב את השגרה בחזרה. חברים, השגרה מורכבת, אז מה עושים במצב כזה? חברים, אנחנו צריכים לגלות ערנות. אנחנו אומרים כי היו מקרים שהגיעו אנשים לכאורה תמימים, ובסוף זה היה פצצה. סתם דוגמה, צורך העניין, ילד לכאורה תמים, רזה. אישה הרע שהיא בעצם מתחזה. וגבר שרק רצה, נו, זה, ובדיוק לא היה לו זה. כשהספק מסתנן, האמונה כולה בכוננות, בסכנה. לכן יש ספק, אין ספק. חברים, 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 כולנו רקמה אנושית אחת חיה. ואם אחד מאיתנו הולך ממנו, משהו מת בנו, וחבל. חברים, אנחנו כאן. כן. כן. מה? סליחה. באמצע תדריך. זה מהפיקוד. לך תענה בצד. אני צריך ל... לך תענה בצד. אופה. טוב, חברים. אנחנו כאן. כן, אנחנו כאן. זה המקום. זה הזמן. והזמן הוא עכשיו. עכשיו? ועכשיו הוא הצו לתת, לתת ולתת מכל הלב, כי אותנו צריך. לתת את מה שצריך, אה? שומע רגע? לא צריך. מה פירוש? התקשרו, ביטלו את ה... אין יותר צורך, החליטו לא לעשות, לא צריך. לא צריך את הלכאורה, את הספק, את אורות הצפון, את המקדש, מה? אותנו. לא צריך אותה. אבל אני חתמתי על ה... זאת אומרת, יש לי צלקת ב... מהקרב על ה... אבל אני איבדתי את כל ה... אני קיבלתי את אות ה... אני קיבלתי אות. אות ה... איזה אות זאת הייתה? סיין. טוב, חבר'ה, אז ככה, שנייה לפני שמקפלים פה, לא הרבה יודעים שאני חוטא בלרשום. הרשיתי לעצמי ככה. אני רק אומר, אם יצא לי מרגשי, רגשנוני כזה, אתם תסלחו לי, כן? איך אומרים, גבר בוכה פעמיים, פעם אחת שהוא נולד, וזהו. אז זאת בעצם משמרת אחרונה, משמרת אחרונה במחסום האמונה. טוב, נתחיל ככה מיאניב. יאניב המלך. לא נשכח שהצלת לדרור את החיים, ועל הדרך ספגת גם כמה כלים. תמיד מסתובב עם מבט מותש, ולא רק בגלל שתקתקת את רבית מהטש. איזה מלך. המלך התחלף,
או ששינו את הצו, אבל מה תפיסת הפיקוד שלי עכשיו? היה לי פה משהו על פרטוש. הנה פרטוש. פרטוש יתנין! הענקת כאן לחבר'ה רוח שטות, במיוחד בפעם שדחפת לסקה של הממפי אקרבות. כשלמעלה הטיל הפתיע ונחת, אתה הראית פה לכולם איך אפשר להילחם רק עם יד אחת. אורות הצפון זוהרים רק בשבילי, מזדכה על האור בעיניים שלי. איפה פרידמן? פרידמן, יא מיונז. אשכנזי משכמו ומעלה, לא מבין מילים כמו חלס, תפדל ויאללה. כל הזמן מתבכיין על המוסר, המצפון, ושאפשר גם אחרת, אבל ברגע האמת חביבי, וואלה, אתה אכלת אותה מופרת. יאללה. לכל הלכאורה, לכל הכביכול, ואיך נמחק היום מה שנכתב בדם אתמול. טוב, חבר'ה, מה אני אגיד? אוהב אתכם אחד אחד. ואם אתם עוברים במקרה בזה ולא אומרים שלום, אז אתם חתיכת בנים של זה, אה? כן. יאללה. טוב. טוב. היה כיף. ילד לכאורה תמים רזה, אישה הרה שהיא בעצם מתחזה, וגבר שרק רצה נו זה, ובדיוק לא היה לו בשנים הרגילות, שנים בלי פילגשים, מה אומרת מחוללת למחזר הפוטנציאלי? שקר החן והבל היופי, אישה יראת השם היא תתעלל. ואם יראה, אז מה שייך כאן יופי? אה, הריקוד? לא, לא, זו סתם מסורת. אל תסתכל, תחשוב על היחוס או על אלוהים, יותר כדאי.
Thank you.
השמיים ראה בדוחק השעה אלוהינו שבשמיים שעת שבעתנו שית שלום בינינו, שית שלום בינינו, שית שלווה בארמונותינו. אלוהינו שבשמיים תן שלום בארץ, תן סובה בעולם, תן שלום, תן שלום במלכות. תן סובה בעולם, תן שלום במלכויות, תן שלום במלכויות. שלום בגלל כמה מרגלים שהחליטו ללכלך על ארץ ישראל והיו קריזמטיים מדי, נשלח העם כולו למות לאט לאט במדבר. לפי המסורת, חטא המרגלים היה בתשעה באב, ולכן כל שנה באותו התאריך היה אותו הדבר בדיוק. הכרוז קורא לחפור, וכל אחד מישראל קורא לעצמו קבר ונשכב בתוכו. בבוקר מכסים את המתים, ומי שחי קם ונודד עוד שנה, עד הקבר הבא. ואז בשנה ה-40 קמו כל מי שנשאר בבוקר, וגילו להפתעתם שאף אחד לא מת.
הם חשבו שאולי ספרו לא נכון מראש חודש, ועדיין לא הגיע תשעה באב, וחזרו לשם שוב, לאותו הקבר, לעוד לילה. ועוד לילה. עד שבטו באב ראו מעליהם את הירח המלא. הבינו שתשעה באב עבר מזמן, והעונש סוף סוף תם. גבירותיי ורבותיי, ברוכים הבאים לקברט הקבר. חלל קטן ואינטימי, מאוד קטן ואינטימי, להופעות בלי גרנטי. והפעם, לרגל ט"ו באב, קברט הקבר גאה להציג מחזמר קצר בחמישה שלבים. הערב בקבר, נווד עברי. יכול להיות שזה יהושע בן נון, אבל גם יכול להיות שזה סתם איזה נווד, עשהאל או יהופץ או משהו כזה. בכל מקרה, אנחנו מצטרפים אליו, אחרי 40 שנה של נדודים במדבר. הלילה הוא שוכב, ער, בקבר, שהוא חפר לעצמו, בציווי מנהיגיו, ומחכה. למותו האפשרי. וכך, בלי הקדמות נוספות, אנחנו נכנסים לשלב א', הכחשה. זה סתם. זה בטח לא יקרה. אין מה להתרגש. זה סתם. זה בסדר, זה נורמלי. הכל ממש נורמלי. זה רק הליך פורמלי. הכל תקין. זה סתם. זה טכני, זה סימבולי. זה מה נקרא מסורת. תמיד אומרים לחפור את זה. זה סתם. לחץ זה ככה בכל שיעי באב, זה בטח טוב לגב, זה לא נורא, זה סתם. נכון שהוא אמר במדבר הזה יתמו ושם ימותו, אבל לא צריך לחשוב על זה באופן מילולי. זה לא יקרה, אני אקום מחר, זו בטח רק מטאפורה. ואם בסוף זה כן יקרה, לא לי, אבל זה סתם. זה מה, זה לא נורא. נכון שהבחירה בקו הדקורציה מייצר את האווירה מעט קודרת, אבל בוא לא נעשה מזה כותרת, כי זה הכי, הכי, הכי לחלוטין לגמרי סתם. זה סתם. זה בטח לא יקרה. מחר נקום ליום חדש. זה סתם. אוקיי, קדימה, נו. פשוט בוא ותיקח אותי, נו, מרוצה? מרוצה? גבירותיי ורבותיי, שלב ב', כעס. הנה כאן, הנה זה בא, נו, אני יודע שזה בא, פשוט תעשה את זה. נו, חושב שאתה גבר, עושה דאווינים על נווד לחוד לבד בקבר. וואו, סחטן ממש כוחות. בוא תגמור עם זה ישר בלי פורפליי לפחות.
כולם עובדים אותך, כולם זובחים מנך, כולם מונותאיסטים, ואתה תמיד המונו, וכל הממלכה מלוכחת את פנך, עכשיו אולי תסגור את הקימונו. נו, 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 אני כבר בתחריך, זה שוב חרדת ביצוע או טעות בתאריך, אה? כבר עוד מעט חצות, בוא ותממש כבר את הצורך לפצות. סיים איתי, עברתי כבר 39 תטים, ניצחת, אין עוד מלבדך, אתה גדול, יא מאסטר, אנחנו כלום, אנחנו כולם בני אנוש פתטים, מהר יותר אסר אותי כמו פלסטר. נו, נו, תפגין מעט יוזמה, אמרת תחפרו, עכשיו פתאום יש לך זמן. היי, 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 היי. אני יכול לקרוא לך היי? זה בסדר מבחינתך? שלב ג' מיקוח. שאתה מעדיף את זה עם גרש. אני מרגיש שממש הגזמתי קודם. אתה אמרת, שנינו אמרנו דברים. בלהט הרגע, שאנחנו לא ממש גאים בהם. בוא נדבר על זה כמו שני אנשים בוגרים. הייתי מנסח את זה ככה. זה נכון שבעבר הייתי ככה ככה, אין שום טעם להכחיש, זו האמת. כשהגיעו דיווחים על הארץ המובטחת, התעורר בדחף אז להשתמט. כשכל המרגלים סיפרו עם מי יש לנו עסק, הטלתי ביוצר שלי ספק. צבאות אבק, צבאות ענק, וארץ שלועסת את יושביה. לא ידעתי שזה פייק ניוז. אבל עכשיו אני יודע, זה ברור לי מאליו, מרחיקה לנו מעבר לקווים. ארץ של דגן, של לבונה, זבת חלב, ובעונה אחושרמוט הענבים. ואם אני אשרוד את כל הלילה, כן אם תבחר לחוס עליי הלילה. אני אשעט אל תוך הארץ ואכבוש אותה לבד, אני אהיה חייל מדהים. אני אשקיף על העולם מהפסגה של הר עיבל, אני אהיה חייל מדהים. אני אהיה חייל מורעל ואמוד תמיד בחוד, ואנסר את הבשר של החיטים לחתיכות, ואז אסחה במו ידיי אל הגדה של הירדן. גדם, אני אהיה חייל מדהים. אני אהיה רש ואלחם ולא אירה וכל השיט, אני אהיה חייל נפלא. אני אזרוק בכל מרכז פלוגה פילגש גרגשית, אני אהיה חייל נפלא. אני אחרוט את אשכי החיילים של יריחו, ואז את לחלקי גופות של כנענים בכל רחוב, ומחצור ועד ערד יהיה קשה להתעלם מהריחות, אני אהיה חייל נפלא. 1, 2, 2. באב אני אף פעם לא אשכח את שעשה עמלק, אני אהיה חייל מדהים. אוקיי, זה בבירור חסר טעם. וכבכל ערב, גבירותיי ורבותיי, שלב ד', דיכאון. נו, נו, תביא כבר את... מה זה משנה? צפו בתשישות, בקשיי הריכוז. נו, נו, תעשה, נו, תעשה את ה... תעשה עם הברקים.
ממש לנגד עיניכם המשתאות. חוסר ערך, חרדה, חוסר אונים. גבר, גבר, אני נווד ב... אני נווד בקבר. תעשה את הזה שלך עם ה... whatever. בלי ספק מראות לא פשוטים, גבירותיי ורבותיי, אבל עשי עוד לפנינו. שום דיכאון, לא שלם, בלי גולת הכותרת. Anyone could see the road that they walk on is caved on gold. הנה זה לפניכם. It's never summer. החלק ששום דיכאון לא שלם בלעדיו. They'll never get high. אובססיה ללהיט ה-90s the way. Old and gray. You can see their shadow wandering. כידוע, למרות שהלהקה פסטבול הוקמה כ-3,500 שנה אחרי דור המדבר, המלנכוליה המתוקה שעולה מהשיר פורצת לפעמים דרך הזמן והמרחב במקרים קיצוניים במיוחד של דיכאון. You can see the road that they walk on is paved in gold. It's never summer, they'll never get cold. They'll never get hungry, they'll never get old and gray. גבירותיי ורבותיי, אנחנו היינו קברת הקבר. לפני שניפרד ממכם, באופן חד פעמי, הלילה, שלב ה', השלמה. תם לנסות להאריך, מי עוזב בעל כורחו הלילה, אין תם לנסות להימנע. אף פעם לא הצלחתי לעמוד בעקביות בדרישות של הרמה הממונה. אף פעם לא ידעתי איך למצוא חן לשלוט בערכים של הארגון, לזכות בעדת עורך התוכן, לקלוע לעמדה הנכונה, למצוא את הידית, את המפסק, את הכפתור שמכוות לתוך האל במכונה. אולי אמות בתוך אדמת דרשים, אין בי שום רצון להיאבק. למצוא איזה תקדים במדרשים, לנמק את הבסיס ההלכתי, אני יכול רק להשליך את עצמי לתוך הקרקע ולקוות שבמקרה אני אחתי. אני יכול רק להשליך את עצמי לתוך הקרקע ולקוות שבמקרה אני אחתי. אני לא זוכר באיזה ספר זה כתוב, איזה נביא אמר את זה. זה עומד על הלשון, אבל זה לא ממש חשוב. לילה די נעים, בינתיים. יכול רק להשליך את עצמי לתוך הקרקע ולקוות שבמקרה אני אחתי. אני יכול רק להשליך את עצמי לתוך הקרקע ולקוות שבמקרה אני אחתי.
אבל זה סתם, זה בטח לא יקרה. בעולם מתוקן היו עולים פה עכשיו על הבמה 24 אנשים להשתחוות. הבמה קטנה, במקום זה אני אגיד תודות כרונולוגיות ואתם תתנהגו כאילו הם ממש כאן. ביתר כתב עודד ליפשיץ, בימה טל ברנר, שחקנים יוסי צברי, רוני עינה ואבישי מרידור. אדמה לבנה, קוריאוגרפית, סמדר גושן, רקדניות, סנונית ברבן, שולי אנוש ועינת גנץ. יום תבר מגל רשומון במערכה אחת, כתבה ובימה בסמת חזן. מוזיקה, משה ולדמן, שחקנים גלית צברי, יעלי וייס, עדיאל אריאל ואליעזר שדיאל. המשמרת האחרונה, כתבה ובימה יעל טל. לגמרי. הלחין תום חודרוב, ניגן איתי דלומי, שחקנים תום חודרוב ויוסי ירום. בהחלט. קוף חסידה, קוריאוגרפית ורקדנית, מורן זילברברג. וקברט הקבר, כתב, ביים והיה כל אלוהים מלמעלה, בן סגרסקי. לחנים ופסנתר, מתן סרי. ונווד בקבר, אלון פרבר. תודה רבה לדוקטור דיוויד רוזנסון, מנכ״ל בית אביחי, לניסים שזף, המנהל הטכני, לזקי, שכל התפאורה פה הערב, כלומר האורות, זה עבודה בלתי נגמרת שלו, לאריאל ואשרף, לליאור שירן, המנהל אירוע, ולכם שבאתם, תודה רבה, לילה טוב. אני רועי רביצקי, שלום.